אנחנו נחזיר את הביטחון גם לדרום וגם לצפון. אף אחד לא יעצור אותנו. לא האג, לא ציר הרשע. אנחנו נחזיר את הביטחון גם לדרום וגם לצפון. אף אחד לא יעצור אותנו. לא האג, לא ציר הרשע ולא אף אחד אחר. אנחנו ממשיכים עד לניצחון כי אין לנו שום ברירה אחרת. שמעתי שהפרשנים באולפנים מסבירים שזה לא אפשרי, זה לא הכרחי. אז אני אומר, וגם אתם אומרים, זה ועוד איך אפשרי. וזה הכרחי, ואנחנו נעשה את זה. Reagin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lain. Kompas TV, independen, terpercaya.